היי חופית. אהלן גילה. טוב, אז אנחנו היום בשיחה אה, שממש חיכיתי לה, על מחזוריות הנשית בהקשר של ניהול של העסק, של שיווק, של כל הדבר הזה. אולי קודם תציגי את עצמך ואז אני אגיד עוד על הנושא שלנו. מדהים. אז אני שמחה שהזמנת אותי כי זה נושא שאני מאוד מאוד אוהבת ומתעסקת איתו המון. אז להציג את עצמי. אני בת 46, אני אימא לארבע בנות, אז עוסקת בנשיות מכל הכיוונים, מכל האספקטים. הגדולה שלי תכף חוגגת 18 והקטנה בת 8. נכנסתי לעולם הטיפול לפני 12 שנים. בדלת, ככה דרך הדלת של ליווי לידות, והפכתי להיות דולה אחרי מסע חיפוש ככה של מי אני ומה אני בעולם. הגעתי מתחום השיווק, מעולם הפרסום, ועשיתי שינוי של מהפך של 360 מעלות, מה שנקרא, אי אפשר ממש. להסתפק ב-180. וזה מה שאני עושה מאז. אני מטפלת, מוצאת את עצמי ככה מטפלת עוד ועוד בתוך הקליניקה עם נשים, דרך השדה הזה של הלידה, שהוא פותח עולם עולם רגשי, עולם של פחדים, עולם של התבוננות באימא שאני, בילדה שהייתי, זה ממש בעיניי מסע חניכה. ההיריון והלידה הם מסע חניכה לתוך ההורות, שקצת מתפספס בעולם המודרני, שקצת מבטלים אותו, כמו שמבטלים את המחזוריות הנשית, שנדבר על זה עוד בהמשך. אבל נכנסתי כבר לעומק זה. אבל היום אני בעצם מלווה תהליכים של הריון, לידה והורות, מתוך הסתכלות הוליסטית על כל הדבר הזה כתהליך אחד. אני מתחילה עכשיו שנה שנייה אצל שי בהורות כמעשה ניסים, והשנה הראשונה כבר פתחה עולם. זהו, מתעסקת הרבה עם מיניות ולידה, כל הנושא הזה של לידות אורגזמיות, ובכלל השדה הזה של איפה כל המקום ההורמונלי והמיני והלידה משתלבים ביחד. כן, מדהים, נשמע ממש מעניין. טוב, אז באמת הזמנתי אותך, גם מתוך המסע הפרטי שלי וגם מתוך תלמידות שאני עובדת איתן ועוד מטפלות ונשים שיש להן עסקים. הדבר הזה שאני חושבת שאנחנו לומדות איך אנחנו אמורות להתנהל מאיזושהי התנהלות זכרית גברית. כן, איזושהי ציפייה באמת שאנחנו כל יום נהיה באותה פרודוקטיביות, שאנחנו נתמיד התמדה כזאת של לעשות כל יום אותו דבר. אה, וזה משהו שאני באופן אישי פשוט לא הצלחתי לעשות אותו. גם אני. ואז הרגשתי כזה שאי אפשר לסמוך, אמרתי לך את זה בשיחה המקדימה שעשינו, אי אפשר לסמוך על היצור הזה, אי אפשר לסמוך על האישה הזאת. כאילו כן, יום אחד יש לי מלא רעיונות והתלהבות ופשן וזה, ואז במקרה שלי מגיעה הווסת, פשט, הכל נשטף, אין לי כוח לכלום, אין לי חשק לכלום, אין לי שמת לב שזה מתחיל עוד גבול. קודם? מה זה? שמת לב שזה מתחיל עוד קודם? לפני אה, הווסת. זה לא מגיע בדימום, זה תהליך הדרגתי בעצם שקורה. אנחנו ניכנס לזה ולדבר בעצם מה קורה בתוך המחזוריות הנשית, ואיפה זה פוגש אותנו, איפה אנחנו פוגשות את עצמנו ואת השדה הזה של שיווק ושל פרודוקטיביות ושל עשייה ביחס לווסת, לביוץ וכל מה שבין לבין. כן, אז אצלי, כן, יש כל מיני גלים במהלך החודש, אבל ממש הווסת הייתה נקודה שהייתי נכנסת בה לדיכאון, ואז כן, היה לוקח לי מלא זמן לחזור.
כי, כי כבר הייתי מלבישה על זה סיפורים. כאילו ברגע שהבנתי שזה קשור למחזוריות, יכולתי לשחרר את הסיפורים ולחכות שזה יעבור. קול. כן. עכשיו, אולי אפשר לעשות עם זה דברים עוד יותר טובים מלחכות שזה יעבור, אבל בתור התחלה, כאילו זה הדבר שעבד לי בשביל לא למשוך את זה עוד יותר. כי אני חושבת שעצם המאבק בזה, או להתחיל להלביש את זה עוד דברים, הופך את זה לעוד יותר גרוע. אז בגלל זה, לגמרי, כמו כן, רגשות, כמו כל נכון. דבר, כאילו אפשר להיות איתו רגע ולקבל אותו וזהו, וזה ממשיך הלאה, ואפשר להיתקע בזה עוד ועוד ועוד, וכמו שאמרת, המקום הזה של הסטנדרט הוא עולם פטריארכלי גברי. הסטנדרט הוא שאנחנו באות לעבודה כל יום וקורה אותו דבר. אנחנו קמות בבוקר, יש לנו ביומן דברים, צריך ליישם אותם, לעשות פגישות, לעשות זה, ואני אגלה מאחורי הקלעים שכשקבענו את הפגישה הזאת, אז אמרנו כזה, רגע בואו נראה מתי מגיעה הווסת, שנבין אם זה מתאים לנו. נכון. כי זה כל כך רלוונטי, כל כך רלוונטי למי אני היום, וזה מדהים מה שאת אומרת, לשחרר את האשמה, את התחושה של אני לא טובה, של אני לא בסדר, את הקבלה הזה שזה גל, וזהו כאילו, just let go, והוא יחלוף, ויפתח משהו אחר. ממש, ואני חושבת תכף אולי נעשה באמת איזו סקירה כזאת של מה זה הגלים האלה, אבל אולי לפני זה בא לי גם להגיד שגם כשאני מבינה שזה כבר גל, זה עדיין לא אומר שאני חוגגת את הנשיות שלי, טוב, זה כבר... אלא, לא, באמת, זה לפעמים, זה פשוט מעצבן אותי. לא רוצה את הגלים האלה, לא רוצה, אני רוצה כמו גבר. וואו. אני רוצה שאם אני עכשיו בשוונג על משהו, אז זה ימשיך, כאילו, לא בא לי עכשיו לעבור את הדאון הזה ולחזור. אז להניח את זה פה, שגם אם מבינים את זה, זה לא אומר שאוהבים את זה, כאילו, אבל עדיין ההבנה שזה עוזרת לעבוד עם זה יותר טוב. לגמרי. למרות שאני יכולה להגיד שהיום אני נמצאת במקום, למרות כמו שאמרתי בהתחלה אני בת 46, אז כנראה שאין לי עוד הרבה שנים ליהנות מזה, אבל עכשיו הגעתי לנקודה שאני מקבלת את זה באהבה ובשמחה, כי אני רואה את היתרונות שבכל אחד מהם. כמו שבכל עונות השנה, שפעם שנאתי את החורף וחגגתי בקיץ, והיום אני מבינה שכל אחד מהם נותן לי איכות אחרת, והם כולם חשובים. אי אפשר להיות רק בקיץ. זאת אומרת, אפשר, אבל זה במקום פחות, אחר בעולם אולי. פחות משמעותי. כאילו יש משהו באפשרות הזאת להתכנס פנימה, להתרוקן מדברים משומשים, להתחיל צמיחה של תהליך של משהו חדש. הוא מדהים, כמו שאמרת, כאילו אם אני לא נלחמת בזה, אז אני חושבת שזה הרבה יותר שווה מלהיות גבר. יאללה, תמכרי לנו. למה כדאי לנו להיות אישה? וואה, וואה. טוב, בקורס הזה עוד לא הייתי, תמכרי לנו למה שווה להיות אישה. זה סטיקר, כן, ברוך שעשה אני אישה. טוב, אז בואו נדבר על זה. תראי, הסיפור של המחזוריות הנשית בעצם, אפשר להגיד שהיא מתחילה בווסת, ואז אנחנו נכנסים לתוך סייקל של, לרגע נחלק אותו, נגיד שווה בשווה, שזה 28 יום, יש לנו חלוקה, אפשר אפילו להקביל אותה לעונות השנה, וקצת אחרי שמתחיל המחזור, כל אחת זה קצת אחרת אצלה, יש אחת שצריכה יום, יש כאלה שזה 3-4 ימים, עד שהיא משתחררת באמת מהכבדות הזאת ומההתכנסות פנימה, לתוך האביב, זה מה שמגיע אחרי החורף, נכון? החורף זה כזה התכנסות פנימה, כבדות, לפעמים זה מלווה בכאב, לפעמים בגודש, לרוב תמיד באיזה חוסר חשק לעשייה או ללעשות משהו, לפעמים אפילו חוסר רצון לדבר עם מישהו, כזה תניחו לי, תעזבו אותי בשקט, נכון?
אני צריכה בווסת מי שיהיה איתי, שיהיה שיעזור איתך. לי עם אבל הקשה. שיהיה עבורך, נכון? לא כן, שאת עבורו. לגמרי. כן. כן, אז זה גם כן כיף שיש מישהו ככה שאפשר להישען עליו, שיפנק אותך בדברים טובים, שיראה אותך. כן. ממש. שדרוג, שדרגת. גילה, שדרגת. ואז מתחילה הפריחה, כמו הלבלוב שמתחיל אחרי רגע, שנייה, המחשב שלי דורש הזנה. אוקיי. ואז מתחילה הפריחה. בתקופת הפריחה, שזה לקראת הפוריות, בעצם חלון הפוריות נפתח, משהו כמו 10 ימים מהיום הראשון של הווסת. אז לקראת חלון הפוריות אנחנו מלבלבות. אפשר להגיד שאנחנו אפילו טיפה יותר רזות, טיפה יותר קורנות. כן, אנחנו מתכוננות להפריה הבאה, ואנחנו ככה מאוד חברותיות באביב, נכון? אנחנו חברותיות, אנחנו פתוחות לעולם, אנחנו שמחות לתת, אנחנו בנתינה, יש לנו המון המון רעיונות, ככה זה מתחיל ככה לגדול ולצמוח האנרגיה. האנרגיה היא כלפי חוץ והיא הולכת ומתעצמת ככל שאנחנו מתקרבות לימי הפוריות. כמו שבטבע, תקופה שאהובה עליי, הכל מלבלב, מלא ניצנים, עלים חדשים בכל צמח ופריחה שמתחילה להשתולל והכל צבעוני ושמח כזה, נכון? אז מה שקורה לנו באנרגטיקה וההורמונים שתומכים בזה, אין צורך להיכנס לאיזה הורמונים מה, זה סתם יעמיס כרגע על השיחה. ואז מגיעים הימים הפוריים, שזה בין 5 ל6, 7 ימים גג, 4 ימים לפני הביוץ שזה עוד 24 שעות, ועוד יממה אחת אחר כך שאנחנו עדיין פנויות לקבל את הזרע ולהיקלט, וזה הימים של הקיץ. וואו, מה קורה בקיץ? בקיץ אנחנו הכי בחוץ, הכי שם. העשייה שלנו היא מטורפת, כאילו אנחנו יכולות להספיק בשעה עבודה שגבר עושה בשבוע. אם ביקשת שאני אמכור לך את זה, אז כאילו כזה, אנחנו מטורפות, כמו הטבע על ספידים כזה, כאילו הכל קורה מהר והמחשבה חדה יש לנו כוח להכל כזה, כאילו כל מה תבוא מישהי חברה ותגיד לך, את באה לזה? בטח, יאללה בואי, כזה, כאילו הכל אפשרי כזה, נכון? כנראה, אני כזה, אני איתך. אני אוקיי, לא סופרת את הימים, אני מצטערת. שזה את פה. אוקיי. אז שווה לשים לב לזה, בתוך הסייקל, ממש מזמינה אפילו לעשות לעצמכם, אני עובדת יש אפליקציות שמסמנות לנו מתי התחלנו את הווסת, ואז לאט לאט ממש אפשר לראות איפה אנחנו בתוך הסייקל. יש אפליקציה גם חינמית שנקראת Woman's Log, אייקון של פרח כזה, שגם ממש מאפשרת לך לרשום את התסמינים שאת חווה, איזה רגשות יש לך, איזה אנרגיה יש לך, עם איזה שיער קמת הבוקר, אור הפנים, ממש כאילו אפשר לראות, ממש לעקוב אחרי זה ולראות שהתסמינים האלה הם באופן טבעי מופיעות אצל כל אחת, בערך באותו זמן, ולכל אחת גם יש כמובן את הסייקל הפרטי שלה, שזה ממש מרתק ונפלא להכיר אותו, רק דרך התבוננות, רגע לשים לב. כן, אולי לא נקרא לזה תסמינים, אלא השתנות. נכון. תסמינים זה בעצם, סליחה, זה אולי מילה רפואית קשה כזאתי, מבחינתי זה סימנים, סימנים שמראים לנו איפה אנחנו נמצאות, והם, והם כן, הם מסמנים את ההשתנות הזאת. סליחה, היה לך שערה על המסך שלי, היה לך שערה אחד. שערה שלי הגיעה אליי. באמת אומרים לי שאני מפזרת אותם בכל מקום.
אז כן, אז זה ממש דרך נפלאה להתחיל לזהות את הסייקל שלך, דרך הסימנים השונים שיש לאורך החודש, והמצב רוח שלך ומה שקורה איתך בכל דבר. אחרי שנגמר הביוץ, מתחיל תהליך של התכנסות. הוא הדרגתי, הוא קטן, הוא שקט, ולכן אנחנו לא תמיד שמות לב אליו. לפעמים הוא כזה מתגנב, עד שאנחנו פתאום מרגישות בדאון, ויש כמה ימים שאנחנו באמת עוד לא לגמרי מבחינות בו, גם אני, לא, למרות שאני מאוד מאוד מודעת אליו, אני לא לגמרי מבחינה בו, שרמות האנרגיה יורדות, ואז אם אני אשב ככה לשעה עם עצמי שקבעתי לכתוב פוסטים, כנראה שלא יצא מזה הרבה, והיצירתיות יורדת, ומתחילה כבדות, שאפשר להקביל אותה קצת לסתיו. העלים נושרים, הצמיחה הרבה יותר איטית, מתחילה השלה בעצם של כל מה שמיותר. בשלב הזה, אם בן או בת זוגתך, תבוא אליך ותגיד לך, ממי, מה דעתך שנארח הערב? את כנראה תוציא קלצ'ניקוב. לא, אין לי כוח לאף אחד, אל דברי איתי. זהו. תתרחקו. לא, כאילו, כן, כבר פחות בא לך כזה לשרת את כולם, להיות חביבה, להיות ככה בחוץ כזה, בזה שלך. סיימת את הפריון, מתחילה התכנסות, אם יש הפריה אז קורה משהו אחר, ואם אין הפריה אז הרחם מתחילה להתכונן להתרוקנות. ואז יכול להגיע מה שנקרא PMS, שזה הימים שלפני הווסת. יש לזה שם ממש לא טוב כזה, ה-PMS, אבל יש נשים שלא חוות אותו. האמת היא שכנראה יש נשים שחוות אותו בקטנות כאלה, ויש נשים שחוות אותו כפיצוץ אטומי. זה יכול להתבטא בעצבנות, בחוסר סבלנות, זה יכול להתבטא בכאבים משמעותיים. חיצונית אנחנו קצת מתנפחות כזה, צוברות נוזלים, פחות כיף לנו עם עצמנו, אם אנחנו נסתכל במראה אולי כזה פחות נאהב את מה שאנחנו רואות, ואלה ימים מאוד מאוד כבדים מבחינה אנרגטית ומבחינת הפרודוקטיביות שלנו ומבחינת באמת בימים האלה אני מרגישה כזה כאילו הרכב עצר, הרכב חונה, אין לאן ללכת, אין טעם לנסות להניע כלום כי עזבו אותי באמא שלכם, זה הזמן להתחיל לפנק אותי כמו שאמרת, ומתחיל סייקל חדש בעצם. זאת אומרת לתוך הכבדות הזאת אנחנו חוזרים שוב לימים הראשונים של הווסת. יש כאלה שממש עם קבלת הווסת כבר האנרגיה הזאת מתחילה להשתנות, יש כאלה שזה לוקח כמה ימים ומתחילים מחזור חדש שהאנרגיה מתחילה לעלות, מתחיל להיות כיף כזה. כן. איפה את בסייקל? עכשיו אני רגע לפני הדימום. אז אני 3 ימים אחרי הדימום. את יודעת, נגיד כשאת עובדת על איזה קורס חדש, או אני לא יודעת אם את עושה דברים כאלה, או קמפיין, או משהו כאילו שאת רוצה להניע איזה משהו, ואז יש את הירידה הזאת, ואם את לא יודעת שהיא אמורה לבוא, אז זאת אומרת, אולי לא הייתי צריכה לעשות את הקורס הזה, אולי סתם התלהבתי, כאילו זה לא רעיון טוב בכלל, בכלל זה לא רעיון טוב. בכלל לא בא לי על זה, מאיפה, אולי אני לא אעשה את זה, או, או גם יכול להיות שכל מחשבות כאלה, למה אני בכלל מטפלת, כאילו לא באים אליי אנשים, אולי אני צריכה בכלל לעבור למקצוע אחר, כל מיני כאלה. כמה בלבול בגלל זה שאנחנו לא יודעות את זה. נכון, נכון, ממש. זה ממש מכניס ממש תחושות קשות כלפי עצמנו, כלפי המציאות, ממש. זה גם המקום שאנחנו לא יודעות את זה, וגם אני חושבת המקום
ששוב, כלפי חוץ, כביכול זה בכלל לא לגיטימי. יש משהו בעולם שהוא בכלל לא לגיטימי כן, להיות. זה כאילו את איזה מניה דיפרסית כזה, מה קורה לך? כן, כן, אי אפשר אשכרה. לסמוך עלייך, אי אפשר לבנות עלייך. אני מקווה שאנחנו נשוב לעולם מטריארכלי, כפי שהיה פה לפני כמה אלפי שנים. איך זה ייראה? שמעת עליו? איך זה ייראה? ספרי לי על זה. וואו, איך זה ייראה. אוקיי, אז קודם כל יהיה לנו את האוהל האדום. האוהל האדום שפעם היה, שכשאישה הייתה נכנסת לתוך התקופה הזאת, אז היא הייתה פורשת. פורשת, אני עכשיו לא עושה, זה לא הזמן שלי. והייתה נכנסת לה לאוהל האדום עם הנשים הנוספות שגם נמצאות כרגע בשלב הזה. והן תומכות אחת בשנייה, ונמצאות שם אחת בשביל השנייה. מגג'דרות, בוכות, צועקות, כועסות, מוציאות את כל הג'יפה. דרך אגב, זו עוד מתנה של הווסת, שלגברים אין. האפשרות להתרוקן רגשית. אנחנו לא רק מתרוקנות מדם. כאילו, בימים שאנחנו מתרוקנות מדם, אנחנו מאוד סוערות רגשית. הרגשות המודחקים, הרגשות שלא נתנו להם מקום כל החודש, אם בשאר הזמן זה כזה, אנחנו מחליקות דברים וכזה, בסדר, אז נעלבתי, בסדר, אז היה, בסדר, אז הוא עשה לי. בימים האלה הכל מקבל עוצמות מאוד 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 גדולות, וזה גם לא לגיטימי, נכון? גם זה כאילו חברתית כזה, היא במחזור, היא עצבנית, כן, תעזבו אותה, זה הורמונלי, איך אני שונאת את המשפט הזה. אנחנו מקבלות הורמונים מסוימים שגורמים, ללא ספק ההורמונים הם משפעלים רגשית, אבל זו בעצם מתנה שהטבע נתן לנו עם האפשרות לרוקן רגשות משומשים, להרגיש עד הסוף, לתת לזה מקום, ולהתחיל את החודש כלילה יותר, כמו אחרי טיפול כזה. טיפול טבעי, מה, טיפול כן, טיפול טבעי כזה, קמתי כזה. אז כן, אז בעולם הזה החדש, אז יש לנו את האוהל האדום שבו מותר לנו להרגיש ככה, ואנחנו מקבלות עטיפה כזאת, וזה ממש ממש טוב. ואנשים שהם לא במצב הזה, והם בתקופה של הפריחה והלבלוב, אז הן מחזיקות את השבט, והן מנהלות את הדברים, והן במטבח, כי יש להם כוח לזה וכיף להם להיכנס למטבח, ויש להם יצירתיות, להכין הנה מלא אוכל האנשים האלה, טעים. אבל כולם מסתנכרנות ביחד, לא? אני לא יודעת, את יודעת, אומרים שכן, אני לא בטוחה שזה, כאילו אני בטוחה שבשבט שלם לא יקרה מצב שכל הנשים ייכנסו לאוהל ביחב. למה? לי יש היום, לי יש אולי היום בבית הבנות 50, 60 מבשלות, ואולי הגברים מבשלים בכלל. טוב, טוב. אמ, אני כשחייתי עם נשים הסתנכרנו תמיד. כולכן? כן, כמה הייתן? נגיד שהייתי בשנת שירות, כל מיני הזדמנויות כאלה, אז אלה שלקחו גלולות, אז לא יכלו להסתנכרן איתנו, אז זה לא כולם, אבל ברור. מי שלא לקחו, הסתנכרנו, לפעמים הסתנכרנו עם אלה שלוקחות את הגלולות, כאילו. אז כולנו נפרוש, והילדים יצטרכו להתמודד ולשרוד עם זה עצמם איכשהו ברור. את הימים האלה. אמ, אז בעולם הזה יש לנו באמת כבוד למעגליות הזאת, ושמחה כשהיא מגיעה, כי היא טובה לנו, היא מאפשרת לנו, כמו בטבע, שהטבע מזין את עצמו, בחורף יורד גשם והכל כזה מתכנס פנימה ומכין את עצמו, הזרע בעצם מקבל את האפשרות לפרוץ החוצה בצמיחה אדירה בזכות החורף, כן, נכון? כן. אם לא יהיה אותו, אם לא יהיה את הכמויות גשמים הגדולות ואת האדמה הלכה ואת החושך שהוא צריך, לא תקרה אחר כך הצמיחה האדירה שמתאפשרת באביב והפירות שמגיעים בקיץ. והמעגליות הזאת של הטבע היא הדבר הכי, כאילו הכל בסופו של דבר מייצר את הצמיחה של עצמו. את הגדילה, את הצמיחה, את ההתחדשות
כל החלקים במחזוריות הזאת עושים את אותו הדבר. כאילו כולם משרתים את זה, את הפריון את האפשרות שלנו להתרבות לצורך העניין. כאילו אנחנו לא כל חודש מייצרות תינוק, אבל כל חודש יש את הפוטנציאל הזה, ועם הפוטנציאל הזה אנחנו יוצאות לעולם, כן, בקליניקה, בעשייה, בשיווק, בקורס החדש. אז אז אם אנחנו... אם את יכולה להגיד על, כאילו על העסק שלה, כן. איך כל השלבים האלה מבינים, איך, איך זה לא הפרעה, יש פה הפרעה חצי חודש, ויש, אפשר לעבוד חצי חודש, אלא איך זה, כמו שאת אומרת, מזין את עצמו, כאילו ולכל חלק יש חשיבות. אז אני חושבת שנפריד רגע את העבודה, את הפרקטיקה, שזה לעבוד בקליניקה, בפגישות, עם נשים, בחדרי לידה, שאיכשהו אני תמיד מוצאת את עצמי בלידה במחזור, הרחם שלי מתכווצת ביחד איתה, ואנחנו ככה בתוך הדבר הזה. אז זה דבר אחד, שאני לא מרגישה שהמחזוריות שלי מפריעה למה שקורה בטיפולים, אלא להפך, זה הכל מסתנכרן ועובד מהמם ביחד. ויש את ה-back office, נכון? את כל מה שאנחנו עושות כדי שהקליניקה תשגשג, כדי שיגיעו הלקוחות הבאות, שיבינו מה יש לנו לתת וירצו לפגוש אותנו ולספר בעצם מה אנחנו מביאות לעולם. והחלק הזה של לחשוב על קורס חדש, של לרענן את האתר אינטרנט, של לכתוב פוסטים, של להעלות רילס, הרילס האלה. איזה עולם, כל היום לצלם סרטונים, וכל פעם להביא רעיונות חדשים, ולהיות ככה קצבית ואנרגטית. באמת, עולם משוגע, העולם הזה. אז את הדברים האלה, אני עושה בהקשבה. כמו שדיברת על זה, כאילו להיות בחמלה לעצמי, שאם תכננתי היום לשבת לכתוב מאמר, ולא בא לי, וזה לא פורץ ממני בקלות, אז אני אסגור את המחשב ואני אלך לעשות משהו אחר. ואני אלך לעשות משהו אחר, כי אין טעם. אין, חבל, זה כאילו, זה באמת, זה לבזבז אנרגיה שהיא, בסופו של דבר היא מתסכלת והיא מתישה והיא מעוררת רגשות אשם והיא גורמת לי להרגיש שאני לא מספיק טובה ואני לא מספיק יודעת ואני לא מספיק מבינה, ולפעמים אני אומרת בכלל, כאילו, מי אני שאדבר על הנושא הזה אפילו, כאילו, מה, כאילו, זה עד כדי כך הולך המחשבות האלה, וזה, וזה פשוט חבל על האנרגיה. יש את פרטו שחילק את העולם ל-80-20, הוא הגיע מעולם השיווק אני חושבת, אבל אז בעצם לקחו את התיאוריה שלו של ה-80-20 ואומרים שזה קיים בכל דבר שניגע בו, כל דבר. רגע, תגידי מה זה למי שלא יודע. אז מה זה 80-20? אז 80-20 זה מחלק את העולם ככה שב-20% מהזמן אנחנו משיגות 80% תפוקה, וב-80% מהזמן הנותר אנחנו מפיקות 20% תפוקה. תבדקו איפה זה פוגש אתכן. זה ממש, ממש אני רואה את זה במציאות של החיים שלי כל הזמן. שבתקופות שבא לי, שזורם לי, שאני ביצירתיות, שאני בהשראה, שאני בפוריות, מה שנקרא, אז אני יכולה להשיג כל כך הרבה, וזה מספיק וזה המון, לא צריך כל הזמן. אולי זה חלק מהעניין, להגיד שזה מספיק ולא שזה הסטנדרט. נכון, זה מה שיקרה בעולם המטריארכלי שלנו, שזה יספיק, שזה יהיה נפלא. כאילו זה כמו שאישה הולכת לעבודה ומתחילים לחשב לה, לא, יש לך ילדים, אז את הולכת ב3, אז את זה, וגילו, מצאו בעולם העבודה שזה בדיוק ההפך, שאישה שצריכה ללכת לילדים שלה, היא הרבה יותר פרודוקטיבית מאשר הגבר, שמנסה להתחמק מהשכבות והמקלחות, אז הוא עד 8-9 בערב במשרד, אבל בזמן הזה הוא לא עשה כלום, כלום. נכון, אני זוכרת אני לא זוכרת את הפרטים, אבל באיזה מדינה שהפחיתו את שעות העבודה, ודווקא עלתה הפרודוקטיביות.
נכון, נכון. בכלל, שוק העבודה הישראלי הוא ממש משוגע בדרישות הסף של השעות שהן נחשבות שהשקעת, משקיענית. אם את נמצאת ככה מלא שעות בעבודה, מצאת החמה, צאת הנשמה, ומישהו אחר מגדל לך את הילדים, הסבתות מוציאות, הבייביסיטריות, הזה, אבל זה להיצמד לתוך סטנדרט, שוב, שהוא גברי, והוא מכירה לא תורם. את מכירה את המשפט הזה, לא עשיתי כלום היום? אה, נורא, זה לא משפט עשיתי נורא. כלום היום. לא עשיתי כלום היום. אוי, ואז איזה כזה, משפט מה קשה. עשית? מה עשית? ואז יש רשימה אינסופית כזאת של, או שבאמת לא עשיתי כלום היום, נחתי. איזה יופי, כן? ואת יודעת מה, גם במקום, כן, כן, יש כמובן את כל הרשימה הנעלמת הזאתי, שאני בכלל לא רואה את כל מה שעשיתי, אבל וואלה, אני רוצה גם לדבר על הזמנים האלה שבאמת לא עשית כלום, Mhm. אבל זה ממש כמו, שוב, אם נחזור לצמח, אז השלב הזה שפתאום צומח, עלה אחד כזה, רענן וחדש מעל פני השטח, ואנחנו רואים כזה, אומרים, וואו, התחיל פה משהו. לא, הוא התחיל הרבה הרבה קודם, בשלב של הלחות ושל לקבל מים, ולהתחיל להוציא שורש, וכאילו קורים דברים מתחת לפני השטח, גם כשכביכול אנחנו לא עושות כלום. אז ממש. איזה דבר מדהים זה להיות בקבלה לעצמי, שגם כשאני לא עושה כלום, משהו ממש ממש גדול וטוב יכול לצאת מזה ולקרות. בייחוד אם את ממש, נותנת לזה לגיטימציה למנוחה הזאת, או לבהייה הזאת, או לחופשה הזאת. ממש, אה, לגמרי. זה כמו הריון קצת בעיניי, שגם בהיריון לא רואים, לוקח זמן עד שרואים, וגם כשרואים, רואים את הבטן שהיא גדלה, אבל לא רואים את כל התהליכים שקורים בפנים בזמן ההיריון, וקורה אוי, שם כל גילה, כך הרבה. זה, את פותחת פה תיבת פנדורה. לא? אני חייבת להגיד על זה כמה מילים, בסדר? כי אמרתי לך בהתחלה שהיריון ולידה הם הטקס חניכה שלנו לתוך האימהות, נכון? אז אפשר גם את ההיריון, שהוא מתחלק לשלושה טרימסטרים, ואחרי זה יש אחרי הלידה, זה הטרימסטר הרביעי, זה שוב אותה מעגליות שיש במחזוריות הנשית, אותה מעגליות, בסדר? והיכולת, כאילו, ושוב כלפי חוץ בעולם הפטריארכלי, השליש הראשון שאנחנו כל הזמן עייפות ואין לנו כוח לכלום ואנחנו לא מרגישות טוב, וכביכול כלפי חוץ לא רואים כלום. לא עושה כלום. את לא עושה כלום, את כל כך יפה. רק בונה בן אדם, בקטנה כזה. מה את כבר עושה? ובן אדם שלם נוצר בתוכך ב-14 שבועות האלה, מכלום, משני תאים שנפגשו, בן אדם שלם נוצר, שרואה, ששומע, שהלב שלו דופק, שזרימת הדם, שכל האיברים קיימים ומתפקדים, נוצרים בזמן הזה. וכלפי חוץ זה באמת, שוב, כי אין לזה מקום, אין לנו את הלגיטימציה להרפות לאחור ולאפשר לעצמנו את הרפלקציה על הדבר הזה, ולאפשר לעצמנו להיות לא בעשייה, ולאפשר לעצמנו לעכל את השינוי הזה שהולך לקרות. לא סתם נשים בשליש הראשון עם בחילות והקאות, כי אנחנו מעכלות, אנחנו מתקשות לעכל את הדבר הזה שהולך לקרות, שאני הולכת להיות אימא, לא משנה אם זה בפעם הראשונה או העשירית, קורה כאן שינוי אדיר, ו, וכלפי חוץ, אני צריכה להמשיך ללכת לעבודה בבוקר, צריכה להמשיך לייצר את אותה פרודוקטיביות, צריכה להמשיך כאילו לחיות את החיים, לטפל בילדים, להכין שניצלים, ואז מגיע השליש השני, עד משבוע 14 עד 28, שזה תקופה של המון המון פריחה, האישה מרגישה מצוין, היא נמצאת בעולם, היא קורנת, היא פורחת, היא כיף לה, היא מרגישה את התינוק מתחיל לזוז, יש ביניהם קשר שנבנה,
כל מי שרואה אישה בהיריון בשלב הזה, זה כמו מגנט, את חייבת כזה חייבת להתקרב, חייבת לראות, חייבת זה, כאילו זה בהערצה כזאת של מי זאת האלה הזאת שמסתובבת בעולם, נכון? ממש. זה ממגנט, זה מדהים, זה אנרגיה מתפרצת כזאת וכיפית, זה שוב, זה האביב, ואז מגיע הטרימסטר השלישי, שבו מתחילה, בהתחלה יש את הקיץ ואת המון המון אנרגטיקה, ולאט לאט מתחילה התכנסות. בשלב הזה בדרך כלל מגיעות אליי נשים לליווי לידה, כי מתחילים לחשוב על השלב הבא, של רגע אני צריכה ללדת, רגע זה צריך לצאת ממני, איך מתכוננים לזה, מה עושים, מחשבות על האימהות, על האימהות שחוויתי כילדה, על האימא שאני רוצה להיות, קשר עם הבת, קשר בין אימא, כל מיני דברים שעולים מאוד מאוד חזק מחוויות הילדות שלנו, שאנחנו רוצות לעשות אולי אחרת, או מבהילים אותנו, ועוד כל מיני דברים. ואז בעצם זה שוב התכנסות כזאת פנימה, כבדות מאוד מאוד גדולה, ואז מגיע החודש התשיעי, שהוא הכי, זה ה-PMS, בסדר? החודש התשיעי, שאני תמיד אומרת שהיריון זה 8 חודשים ועוד שנה, אז החודש האחרון נמשך נצח, לא מגיע השלב הזה שהוא יוצא, ונמאס לך מהכל, ואת רוצה להרוג את כולם, ממש. נכון? ולחוות את זה באוגוסט זה בכלל, שתדעי לך, כל האנשים שמגיעות אליי עכשיו, אני בהערצה, הערצה, בשבילן על הדבר הזה שהן צריכות לעבור. ואז מגיעה הלידה, ומגיע הטרימסטר הרביעי, שזה בעצם 3 חודשים אחרי הלידה, שבתוכו אנחנו עדיין בתוך אותו הסייקל, זה בעצם כביכול הווסת, זה החורף, ממש, ממש, של שוב, שכזה ממש ממש להשתבלל פנימה, להיות אני והתינוק, בהנקה, במנוחה, בזה שיטפלו בי, הנה גיל הזה חוזר, שיטפלו בי, שיזינו אותי, שיתנו לי, טוב, כדי שאני אוקיי. אוכל להיות שם עבור התינוק שלי. את צריכה להפסיק לשכנע אותי סליחה, להיכנס להיריון שוב, אני לא מוכנה. סליחה, אני מצטערת. אני זוכרת מה קורה אחר כך. צודקת. אני אחראית על כל מיני הריונות, על כל מיני ילדים בעולם, מאשימים אותי. אני תמיד אומרת בכיף, אבל אני לא עושה בייביסיטר אחר כך. כן. בואי אז נגיד, אני מזמינה, אם יש נשים פה שהן עוד בתקופת לעשות עוד ילדים, אז בהיריון הבא תהיו רכות אליכן, כמו שאתן מתכוונות להיות בסייקלים הבאים שלכם. ותאפשרו לעצמכם את התהליך הזה שקורה שם, כי הוא באמת, יש לו פוטנציאל אדיר של המון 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 מתנות שאנחנו יכולות לקבל שם, וחבל לפספס את זה בשביל הפרודוקטיביות הבאה. בשביל לשרת איזה רעיון, איזה מולך כזה, כן. את אל העבודה, לא יודעת, את אל הפרודוקטיביות. וואו, כן. אל העבודה, יואו. איזה קשוח הוא. אמ, אני מנסה לחשוב כזה, אולי נגיד כמה דברים, גם איך לעבוד עם זה, אמ, וגם על הדבר הזה של ההשוואתיות. כאילו, אני יוצא לי לא מעט לשמוע אנשים, ואני גם מכירה את זה מעצמי. הדבר הזה של, אוקיי, אנחנו עצמאיות, אנחנו יכולות לא לעשות כלום היום, נכון? זה לפעמים קורה, השופט הפנימי שלו מרשה. זה לפעמים קורה כשאת עצמאית, את לא עושה כלום היום, כביכול או לא כביכול, בסדר? ואז את אומרת, וואי, אבל מה יש לי? יש נשים שהן עובדות עד 5, ואז הן חוזרות, ומוציאות את הילד, ומכינות את האוכל, ומשכיבות, והן כאילו כל היום בזה, ואני לא עשיתי כלום כל היום, ואז הילד מגיע, ואין לי כוח גם להכין לו אוכל. אז כאילו, מין איזושהי השוואתיות כזאת,
עוד פעם, השירות הזה של האל הזה, של הסטנדרט הזה. הפרודוקטיביות, כן, או להשוות את עצמנו לגברים, או למה שאומרים לנו שאיך אנחנו אמורות לשווק, איך אנחנו אמורות לעשות דברים בעסק. מהמם. לא יודעת מה היית אומרת על זה למי ששומעות אותנו. מה את היית אומרת על זה? נראה לי שיש לך מלא מה להגיד על זה. מה שעולה לי עכשיו להגיד על זה כאילו, תהיי פריבילגית. וואו, ממש. כאילו מין, כן, את עצמאית, את יכולה לא לעבוד כל יום באטרף, תנוחי. אבל אני חושבת שאנחנו גם באמת, זה מאזן את עצמו בסופו של דבר, וגם זאת המתנה של להיות עצמאית. אנחנו עובדות מאוד קשה בשביל זה, ואנחנו האדון של עצמנו. הלו, אנחנו האדון של עצמנו, ואנחנו שמות על עצמנו אדון חיצוני, ואנחנו גם עצמאיות, ואנחנו גם לא נהנות מהחופש שזה אמור לתת לנו. זה אבסורד. ממש, זה זה כאילו, ממש ממש אבסורד. אני חושבת, האסון של העצמאים. כאילו, אנחנו גם יש עלינו גם את העול של לייצר את הפרנסה לבד, שאין את ההבטחה הזאת שכל חודש תיכנס משכורת, לא משנה מה קרה ומה עשינו, ואין לנו את המתנה הזאת של להיות האדונים של עצמנו, של הזמן שלנו, של לראות, של לעשות מתי שטוב לנו, של להרפות מתי שזה לא נכון לנו לעשות, ושל להיות בתוך החופש הזה, שזה מה שבחרנו לעשות, וזה מה שאנחנו אמורות, זה הפירות, ממש, זה זה הפירות. להגיד, אני עושה את זה איך שבא לי, איך שמתאים לי, איך שהגוף שלי, איך שהנפש שלי, ככה אני עושה את זה, לא כמו שאומרים לי. נכון. אנחנו כמובן רוצות להפריד את זה ממצב שאנחנו לא עושות כי אנחנו בהימנעות, או שאנחנו לא עושות כי יש משהו שאנחנו לא רוצות לפגוש, או מכל מיני תסבוכות פנימיות שקורות לפעמים, כן? כאילו של אני לא כותבת פוסט כי אני לא רוצה, לא יודעת איך לצאת החוצה, או איך להביא את עצמי ולהגיד על עצמי במה אני מיוחדת ובמה אני נפלאה. זה משהו אחר, כן? נכון, ובזה אני בטוחה שאתם מטפלות בקורס ובדברים אחרים שאתם עושות. זה משהו אחר. כאילו חשוב שלא נשים על הדבר הזה דברים אחרים ונגיד, טוב, אז לא. נהדר, טוב שאמרת את זה, נהדר. זה ממש לשים הבדלה לב. חשובה, כן. לדעת מתי אני נמנעת כי זה פחד, ואז יש פה פחד לפגוש אותו ולתת לו מקום, לא, זה לא אומר שאני צריכה להעיף אותו, אבל עדיין, היי, זה פחד, זה לא משהו אחר. ומתי זה כי לא מתאים לי, ומתי זה כי זה לא הזמן הנכון בחודש, וכאילו עצם זה שאני מבינה מה מניע אותי עוזר לי לעבוד עם זה, זה ממש לגמרי. קשור. ועלה לי גם עכשיו כשדיברת, שאמרת אם אני מפחדת לעשות כל מיני דברים, אז אני יכולה להשתמש בימים בחודש שאני יותר אמיצה בהם, בשביל נכון, לעשות את הדברים שיותר קשה לי לעשות אותם. נכון. וההפך, לפגוש את הפחד ואת הרגשות הקשים בימים שאני הולכת להתרוקן ואני בווסת והעולם הרגשי פתוח אליי יותר, ואני יכולה רגע להיות בדיאלוג עם זה. כן, אני גם אגיד, אני לא יודעת אם זה לא מובן מאליו ולא כולן שמות לב לזה, שה-PMS, הימים האלה שלפני המחזור, הם יכולים להיות קשים או קלים בהתאם להתנהלות שלנו לאורך כל המחזור. כשאנחנו קשובות לעצמנו כל המחזור, עושות מקום לרגשות שלנו, טובות אלינו, נחות כשצריך, כשהגוף מבקש, שמות לב לקצב הפנימי שלנו, אז הימים האלה של ה-PMS ושל הווסת הם פחות קשים. הם פחות קשים. כי mm, הם צריכים לפנות פחות פסולת שאספנו על עצמנו כל החודש. אז זה גם מתנה כזאת שאפשר לקבל מההקשבה הזאת, שרואים שהגוף, התנודות הן פחות קיצוניות בין התקופות השונות כשאנחנו עושים לכל אחת מהן מקום מתי שצריך.
ממש. וגם אני חושבת שקריסות של הגוף, של מחלה, או ששוב, של כאבי מחזור קשים, או של כל מיני כאלה, יכולים גם להימנע כשאנחנו עוצרות רגע קודם. זה אני ממש מתחברת. כן, זה בכלל היכולת הזאת להפריד כל תקופה, כל, ולתת לה את המקום שלה, ואז היא לא פולשת לתקופות האחרות. נכון, נכון. כאילו אם אני מנסה כל החודש להיות באביב שלי, אז זאת אומרת, אז הווסת תהיה קשה. אבל אם אני אסכים לזה, אני אסכים לעונתיות, אז היא תהיה יותר רכה הווסת. ממש, ממש. כמו שאני אנסה לשתול בסתיו, לשתול איזה צמח חדש, לא יקרה כלום. בשביל מה? אם אני כן, אשתול אותו בזמן הנכון, אני אקבל פירות מדהימים. מהמם. יופי, Hmm. נראה לי, אין אנחנו, לי מושג כמה זמן עבר, כי היה לי מה זה כיף. כן, אנחנו נסגור עכשיו. עוד משהו לסיום? כי אמרת עכשיו משהו מהמם לסיום, ואם יש כי לך זה היה סיום טוב, כן, זה היה סיום טוב. נהדר. אז אולי אני אזמין את מי שצופות בנו, אמ, גם להוסיף אם יש להם תובנות ומחשבות ודברים שהם ראו, גם לשאול שאלות. קצת. בטח, זה מהמם. ואני רוצה להגיד משהו לגברים. יש פה גם גברים? יש גם גברים בקבוצה שלנו, מה והם שהתעלמנו מכם עד עכשיו. אולי לפעמים מרגישים זנוחים, כי זה כזה חברה נשית רוב הקבוצה. שאולי אין אצלם מחזוריות כמו שלנו, אבל יכול להיות שיש מחזוריות אחרת. קודם כל יש. יש יש. היום דיבור על זה שיש מחזוריות גברית, היא יותר סמויה, אין לה סממנים חיצוניים, אבל יש. מסתבר שיש מחזוריות גברית, שהעולם הפטריארכלי הצליח מאוד להשתיק ולהעלים ולמחוק ולזה, אבל היא קיימת. אני לא יודעת לספר עליה, אבל היא קיימת. כן, אז אני אומרת, גם אם היא קיימת וגם אם היא לא קיימת, או אישה שהיא כבר לא במחזוריות של הווסתות, אז אולי יש לה מחזוריות אחרת. אז בכלל, עצם הלגיטימציה שדיברנו עליה פה, של הזכות להיות בדאון, והזכות להיות בעייפות, ולהיות בהיי, ולהיות באומץ, ולהיות בפחד, וכאילו ההסכמה הזאת להיות כל מיני דברים בכל מיני מקצבים, ולא הדרישה הזאת של אלוהי הפרודוקטיביות הזה. כן. מכניס נשימה, האפשרות הזאת. ממש. כן, איזה כיף שהזמנת אותי לדבר על זה ולהיזכר בזה שוב ולהיות מחוברת לדבר הזה. תודה שבאת. תודה רבה. להתראות.